ניצחון יעלה את ביתר למקום הרביעי על חשבון בני יהודה ואשדוד. תיקו של ביתר יעלה אותה למקום החמישי. מכבי חיפה מקום ראשון 58 נקודות, וחיפה אחרי 5 ניצחונות חוץ רצופים בלי לספוג שער. מכבי חיפה 19 ניצחונות ב-21 משחקים. מדהים. תשמע, זה דבר חסר תקדים. אבל תשמע, כל הניצחונות בהחלט בצדק, עם הרבה מאוד שערים. יש להם חוליית קישור הטובה ביותר בארץ. היום חסר ג'ון קולמה, אבל במקומו משחק אליוט מן, שגם הוא עושה עבודה פנטסטית. ביתר ירושלים 4 משחקים רצופים בלי ניצחון בליגה, ואחרי 3 תוצאות תיקו רצופות. שתי הקבוצות מגיעות אחרי ניצחונות בגביע, ניצחונות קלים. ביתר 4-1 על מכבי באר שבע, מכבי חיפה 5-0 על הפועל כפר סבא. ועכשיו שחר דניאל, היום בן 14, עולה כאן לדשא. שחר מאושפז במחלקה אונקולוגית בבית החולים תל השומר, ומטופל על ידי עמותת עזר למרפא, וזהו סטפן שלוי. 2 טקסים יש כאן עכשיו, גם לילד וגם לסטפן שלוי, שזכה בשתי אליפויות עם ביתר ירושלים, 97, 98, מקבל את הגביע. איציק קורנפיין והקהל כאן בטדי, מה זה אוהב, חולה על סטפן שלוי. באמת היה שחקן גדול, ויותר חשוב, ואמרו את זה בפאנל, היה בן אדם, היה קלאסה. ספורטאי למופת. תראה את האהדה שהוא זוכה לה מהקהל של ביתר. לא שוכחים שחקנים בסדר גודל, והוא מנשק את הדשא. זה פשוט מרגש, פשוט מרגש לראות את סטפן שלוי. גם הקהל של מכבי חיפה מוחא כפיים עכשיו לשלוי, וכמובן האוהדים של ביתר ירושלים שנראים לכוכב ההונגרי הגדול של ביתר ירושלים לפני למעלה מעשור. זה שחקן שנקלט בצורה הטובה ביותר שיכולה להיות לכדורגלן בקבוצה זרה, בארץ זרה. תראה את העברית שלו, עברית רהוטה, פשוט בחור נפלא, שחקן גדול, היה כוכב ענק. סטפן שלוי הגיע לכאן גם כדי לעקוב אחרי דקל קיינן. שלוי הוא הסקאוט של וולפס מהליגה האנגלית, וקיינן הערב בפנקסיה שלו, ואולי עוד כמה שחקנים. אגב, גם של סלטיק מהליגה הסקוטית תמיד. משחק משודר בחסות בנק יהב, המציע חשבון ללא עמלות עובר ושב לסחירים בחברות ובמוסדות. טופ שאנן, המציע לכם דירות גדולות בנווה שאנן. המכללה האקדמית ספיר, לימודי תואר ראשון ושני, הנדסאים, בית הספר לאומנות ומכינות, השכלה גבוהה בספיר. אופנת סגל, משווקת בוס, קנלי, ארמני. אופנת סגל, בית אופנה יוקרתי לגבר. יניר מערכות, המשווקת בישראל את פוג'יקום. דלתות פנדור, יצרנית ומשווקת דלתות פנים, דלתות פנדור. משף אספקה טכנית, המשווקת את ריובי. ריובי, כלי עבודה חשמליים מיפן, מבית גמל שריד. אסף קיינן הוא השופט,
כוונים דביר שמעון ודני קרסיקוב, שופט רביעי איתן טבריזי. קינן שפט העונה פעם אחת כל קבוצה. ביתר ניצחה בטדי 1-0 את סכנין, חיפה ניצחה בבאר שבע 3-1. וכדאי לשחקנים להיזהר, כי קינן שלף הכי הרבה אדומים מכל השופטים העונה, 8. תשמע, שלא תגידו שלא אמרנו. זה נכון, אבל הוא נמצא בכושר מצוין, אסף קינן בתקופה האחרונה, אחר תקופה לא טובה בסוף העונה שעברה. השנה הוא נמצא בכושר מצוין, ונאחל לו באמת שימשיך כך. המשחק המרכזי של המחזור ה-22 בליגת העל, טוטו. יצחקי וברוכיאן כבר מוכנים בעיגול האמצע, והכל עמית יוכרע בקישור. בית"ר ירושלים פותחת ותוקפת את השער שמשמאל. לירן דנין ממשיך לקבל את החולצה של המגן השמאלי. זהו עזריאל עכשיו. מן שולח את הכדור הזה קדימה, חזק מדי. דני, אני רוצה להתעכב איתך שנייה לנושא טוטו תמוז. השחקן אחר, נכון, אתה יודע מה? עזוב למה. שום רצה אותו בהרכב והחליט להדיח. האם לא היה נכון לשלב אותו בהרכב? אחרי המשחק, מחר, תעשה מה שאתה רוצה. לא, לא מסכים. בעצמו? לא, אני מצדיק את יצחק שוב. אני חושב שגם טוטו תמוז ידע שזה משחק שנוערים אליו הרבה מאוד אנשים. היה צריך לחשב את הזמן, היה צריך לצאת שעה לפני זה מהבית. הכל נכון, יודע, מגיע לו עונש, בסדר. לא, זה לא עניין של עונש. אחר, יושב על הספסל. דנין עכשיו על את הכדור הזה, יצחקי משאיר את זה, הנה בא בית"ר, הכדור הזה יוצא לו לקרן. עידן ורד, קרוב מאוד, הכדור פוגע בדרך, משנה כיוון מטה דוידוביץ'. דנין עם המסירה, ורד מגיע, לוקח את הביתה, הכדור משפשף שם את המשקוף, קרן לבית"ר ירושלים. דן ורד כבש בחיפה את שער היתרון הזמני של בית"ר בסיבוב הראשון. ברוכיאן עם כדור הקרן, בנאדו נכנס שם לתוך הרחבה, הייתה של בלישווילי. אבל הייתה הכשלה על אריק בנאדו, אם נראה זה עוד פעם עוד מעט. עוד מעט נראה. דנין עושה טל, עבד את זה, קטן מקבל, 3 עליו, טל צריך להיזהר, עושה לא טוב, לא קרן? לדעתי עבר את קו הרוחב. גם לדעתי. על כל פנים כדור חוץ. משומר, קטן בא לקבל, מויאל, ורד רוצה מסירה, הוא הולך לורד, יצחקי בצד שמאל, ברוכיאן רץ באגף הימני, גם עזריאל נכנס עכשיו ועושה תנועה לתוך הרחבה. הכדור הזה של יצחקי לא טוב, זמן הולך שמאלה, סיללה, 10 בישולים, הוא נשאר של חיפה. קיאל חוזר לשחק אחרי צהובים, כמו יניב קטן. שלומי ארביטמן עם 18 שערים, הערב בהרכב. גדיר פותח על הספסל, קינן. בלישווילי מסמן, רוצה כדור בעומק, יש הנפת דגל לנבדל. למעשה שום מציב גם את עזריאל וגם את ברוכיאן על מסיללה וגם על אייל משומר, עזריאל בצד שמאל וברוכיאן בצד ימין. שוב עוד מבט אחד על הביתה, כדור פוגע שם בתשיירה ויוצא לקרן. בן יוסף ובנאדו מתחלקים בשמירה לארבטמן ובלישווילי. משומר, קטן, משומר יכניס את זה לאוטמן, אסיללה, שומר כבר רוצה את הכדור הזה, זה הולך אליו,
עזריאל מול משומר. חינן עכשיו. בירם קיאל. מסיללה מחכה בצד שמאל. כדור של קטן. כדור יפה מאוד למשומר עכשיו. הולך לשער. ארוש סוגר את הפינה הקרובה. קרן לחיפה. איזה כדור יפה נותן קטן למשומר. הצליח גם לבעוט, לא רע, אבל ארוש במקום. קרן לירוקים. מהמצבים האלה צריך לבעוט תמיד לפינה הרחוקה, לא לקרובה. משומר צריך להחזיר לקטן, מעדיף את ההגבהה. ההרחקה הייתה של טל. קיאל מקבל מרפאלוב. את ורד. רפאלוב. בלישווילי בתוך הרחבה. גם קינן, גם ארביטמן וגם טישיירה נמצא שם. חיפה להתקפה נוספת עם יניב קטן. זה לא נעצר אצל מויאל. אופיין מסתובב אבל מוסר לו טוב. עותמן. משומר, עותמן, קיאל לידו, מסיללה פנוי בצד שמאל. קיאל שולח את הכדור הזה עמוק מדי. הוא של טישיירה, פורטוגלי. מוסר לא טוב. אבירי כאן הערב ממשיך לשחק בעמדת המגן הימני. הוא של ורד. מנסה להכניס את זה לעזריאל, לא טוב. זהו המפגש ה-25 בטדי בין הקבוצות. המאזן 9-8 לחיפה בניצחונות. 7 משחקים הסתיימו בתיקו. מסיללה. ארביטמן כבר מסמן, בלישווילי נמצא שם וגם ארוש. ובית"ר צריכה להיזהר מאוד מהעליות של מסיללה. ההגבהות שלו מצוינות, המסירות שלו, הוא כבר בישל 10 שערים השנה במכבי חיפה. עניין לא שורק לשום דבר. משומר. עזריאל לחץ עליו, העסיק את הכדור. דנין מגיע אחרי משחק מצוין בגביע, בישל 4 שערים נגד מכבי באר שבע. כדור של מויאל עכשיו, חוזר להרכב אחרי שנגד בני יהודה עלה מהספסל, פתח בגביע. כדור של טל. משחקי בחזה, עזריאל עם טישיירה, פורטוגלי יוצא ראשון. בלישווילי כבר בצד שמאל מחכה שם למסירה. דנין בחזרה מטל. שוב טל. מכאן פנוי באגף הימני, רחוק לא מקבל. ורד עכשיו, יש לו את יצחקי, גם עזריאל שם וגם הרגל של קינן. עותמן. רפאלוב. מסיללה. קטן. הוא יפה מאוד של קטן, מצוין, משומר. את עזריאל, מסובב ברגל שמאל, ארביטמן שם, גם דבלישווילי, והכדור הזה יוצא החוצה. ולדימיר דבלישווילי עם 14 שערים, וגם 6 בישולים, יש לו 4 צמדים. של שער הניצחון נגד בית"ר בחיפה בסיבוב הראשון. שימו לב, מחר היכל נוקיה, חצי גמר גביע המדינה בכדורסל. המשחק הראשון בני השרון אשקלון ב-6:30, השני ב-9:30, מכבי תל אביב נגד ברק נתניה. מחר תהיו איתנו. טישיירה.
קטן. אסיאלה מתחיל לרוץ בצד שמאל. עבודה טובה של ריקן. מויאל עכשיו. נרל ורד. הוא לא טוב, ומויאל יודע את זה. אומר ככה, ראיתי, טעות שלי. מתן בא לקבל מסירה ממשומר, נסה להחזיר לו עם העקב. טל שם. אופיין רוצה מסירה. ריקה מתחיל את הפריצה באגף הימני. כדור הולך ליצחק עם 8 שערים. כדור יפה מאוד של יצחקי. אופיין מאבד את זה לרפאלו. רפאלו בקם ראשון. עכשיו יחד עם ריקן חוץ לחיפה. 10 דקות של כדורגל, קצב טוב בסך הכל. קצב טוב, אבל בעיקר במרכז השדה אנחנו לא רואים התקפות, אתה יודע, מסוגננות על שני השערים. להוציא אולי בעיטה אחת של אייל משומר ואחת של עידן ורד. עד עכשיו המשחק הוא לא במרכז השדה. טישיירה. חזק מדי בשביל ארביטמן. – 12,000 צופים הערב בטדי, אולי אפילו קצת יותר. אבל זה מראה שלא היה כבר הרבה זמן בטדי. קרוב ל3,000 אוהדים הגיעו מחיפה, אוהדים של מכבי חיפה. אסיללה. מסיר לא טוב לקיאל. רפאלו מבקש מסירה. ארביטמן עושה תנועה, כדור לא טוב. טל מגיע ראשון, עזריאל, טל. אקס מכבי חיפה כמובן, דני. שוב טל, כדור פוגע בעוצמה. עידן טל הוא אחד משלושה שינויים שעושה שום מהרכב בהשוואה ל11 שפתחו מול באר שבע. בנאדו, טל ועזריאל במקום גרשון בסקס ובן שושן. גול של טל. דנין מחכה, הולך לצד השני. אופיין עושה. בריקן. כדור בידיים של דוידוביץ'. אופיין צריך לשחק יותר מהר עם הכדור. הוא עוצר, מחכה, משתאה. קיבל כדור מצוין, צריך ישר להכניס אותו לתוך הרחבה. דנין. כדור של בית"ר. דנין מכניס את זה, עזריאל. דנין, גם הוא שיחק במכבי חיפה. מקבל, פט את זה, מוטמן יוצא קדימה, נתן במרכז, מגיע ורד, עבירה של ורד. יניב קטן עם 4 שערים ו7 בישולים. רפאלו בחורה, קיאל, יצחקי בא ללחוץ, קינן, כבש בעונה שעברה בטדי ב1-1, הוא גם מורחק במשחק הזה דקל קינן. הוא של קיאל, עלי עותמן ושומה. עותמן הולך למסיללה יפה, רפאלוב לידו. טישיירה. בית"ר סוגרת מצוין את קרלישווילי ואת ארביטמן, ולכן מכבי חיפה מתקשה למצוא אותם. לא נגעו בכדור. משומר, משחק סבלני, הנעת כדור של חיפה, רחוק מהשער, קיאל, טישיירה, אסיללה, אופיין מולו. הנעת הכדור הזו של מכבי חיפה דווקא מזכירה לי את הנעת הכדור של הפועל תל אביב. קיאל, כדור לא טוב.
יצחקי מסובב את קינן, במשומר, יצחקי נשאר עם הכדור, טל. רוכיאן, יש לו את ריקן על הקו הימני, כדור לא טוב, מגיע לריקן. זה יכול להיות שער, לא! ורד כל כך קרוב, כל כך קרוב. אני לא מבין את עידן ורד, מגיע לו כדור מצוין, הוא יכול היה לבעוט ברגל החזקה שלו, רגל ימין. במקום זה הוא בועט ברגל שמאל, פס. החמצה ראשונה במשחק הזה. החמצה ראשונה משמעותית, אפשר לומר, אחרי הביתה של משומר קודם, רבע שעה של כדורגל, ורד מגיע למצב מצוין. אגב, כדור מצוין של אבי ריקן לעידן ורד. אבל עוד פעם אני אומר, צריך לבעוט ברגל החזקה שלך בתוך הרחבה. צריך להעיף אתה יודע, זה מצב, אין הרבה מצבים כאלה במשחק. בן יוסף, יפה, גנין, כדור של טל, עותמן בא אליו, טל עובר אותו. דוחיאני יצליח להגיע, לא מגיע בכדור של חיפה. רפאלוב, פנדו מולו, כדור עומק, לא טוב. אין תנועה של חלוצי חיפה, טבלישווילי וארבטמן, סטטי מאוד, ממש במרכז, מרכז הרחבה, ולכן כשרפאלוב קיבל את הכדור, הוא ציפה שמישהו, טבלישווילי, יעשה איזה תנועה בצד שמאל. עכשיו דני. של משומר, ורד עושה רושם בסדר, כבר קם, שלושה בית"רים בתוך הרחבה של דוידוביץ'. רוכיאן ייקח את הביתה, גם דנין שם, אולי דנין ייקח ברגל שמאל. עזריאל, יצחקי ומויאל בתוך הרחבה, מחכים להגבהה. רוכיאן מסובב את זה, חזק מדי. עד רפאלוב, מסיללה, חיפה למתפרצת. רפאלוב. דור טוב, ארביטמן. אי הבנה, יחד עם קיאל. שלומי ארביטמן יותר מדי עצבני. דור הזה לעזריאל, עינן ראשון, שומר, שירה, מסיללה. קטן, בא אליו ריקן. בעיה של אבי ריקן. לא, לא, לא. לא, לא שרק לה. לא, לא, לא. אוקיי. כאן מענה הראשון דני אבירם רוכיאן טל עושה תנועה, עכשיו הוא פנוי, שומר בא אליו, עזריאל תופס מקום, גם יצחקי, הכדור הזה חזק מדי בשביל עזריאל, ורד עכשיו מעלה את זה, יצחקי שם, רוכיאן נמצא שם וגם עזריאל, מי מרחיק? עותמן, מכבי חיפה נחלצת. שירה היה שם גם במרכז הרחבה, וקיאל עם הרבה ביטחון שולח את הכדור הזה קדימה. פנדו החוצה. עותמן, קיאל, פישיירה. קינן. אין תנועה. משחק של מכבי חיפה. בואו נראה את רפאלוב עכשיו. דנישווילי בתוך הרחבה. מסירה לא טובה של רפאלוב. הוא מגיע לברוכיאן. טל.
אוחיאן, דנין, עותמן לוקח לו, הסתבכות מיותרת של דנין. ארביטמן כבר עושה תנועה, אבל מסירה לא טובה. עותמן לא הרים את הראש, הוא חיפש את גבלישווילי ואת ארביטמן בתוך הרחבה. גבלישווילי היה קצת מאחור, היה צריך להרים את הראש. ושוב עוד מבט על מה שהיה קודם ברחבה של חיפה. בסופו של דבר הכדור מורחק, הרבה מאוד מזל למכבי חיפה, אשר הכדור מטייל יותר מדי מבחינת אלישע לוי ברחבה של החיפאים. מי שפתח מצוין את המשחק אצל בית"ר ירושלים, עידן טל. דיים ורד. הנה בעיטה, והכדור הזה יוצא החוצה. 20 דקות של כדורגל. ניסיון יפה מאוד של אבי ריקן שבא מהאגף הימני. בינתיים מכבי חיפה, ארביטמן יחד עם בן יוסף, מסיללה, רפאלוב לבד, מסיללה יכול גם לבעוט, מסיללה עושה תנועה, ארביטמן באמצע, יצא החוצה. תשמע, ראית את הבעיטה המצוינת של אבי ריקן. בדרך כלל יש מאמנים שיודעים שלשחקן יש רגל שמאל טובה, הם מציבים אותו דווקא בצד ימין על מנת שהוא ייכנס עם הרגל הימנית פנימה ואז הוא יירה לשער עם רגל שמאל. זה בדיוק המקרה של אבי ריקן. אנחנו רוצים לעבור למטה, לבדוק מה קורה אצל שתי הקבוצות. נתחיל עם מכבי חיפה, רפאל קבסה. כן, אז אלישע לוי נראה היה רגוע לפחות עד הניסיון הראשון של עידן ורד, אבל כאמור כבר 3 ניסיונות של בית"ר ירושלים. אלישע לוי מבקש מעלי עותמן לשים לב לעידן טל וגם לייצר את צעדיו של ברק יצחקי. בהמשך למה שדני אמר מקודם על שאין מרכז שדה בעצם, אז אלישע לוי מבקש מיניב קטן יותר לתת כדורים דרך האמצע ולאו דווקא דרך האגפים. עכשיו הוא בטוח בעצבני אלישע. תודה ליאן וילדאו, בית"ר. כן, אז שום והעוזר של אמסלם מאוד היו רוצים להעביר הוראות לשחקנים שלהם, אבל פשוט בגלל האווירה והרעש הם לא שומעים אותם, מי שבכל זאת מקבל את ההוראה. רגע, יצחקי עם קינן. יש עבירה של יצחקי עושה עבירה. כן, ליאן. כן, אז האווירה יוצאת מן הכלל ככה לא מאפשרת לשחקנים של בית"ר כל כך לשמוע את ההוראות של שום. מי שבכל זאת מקבל את ההוראה עד אליו הוא חן עזריאל שאומר לשחק יותר באגף ימין. כן, הוא עובר לשחק יותר באגף ימינה בגלל העובדה של אבירם בוכיאן. אין כל כך הרבה כוח לשמור את מסיללה כשהוא עולה כל הזמן להתקפה של מכבי חיפה, ולכן כל הזמן הם מתחלפים ביניהם. כשהוא רוצה שאבירם ינוח הוא מסית אותו לצד שמאל. עותמן, רפאלוב, תקופה מצוינת. קטן רוצה מסירה, שוב רפאלוב, קיאל, משומר. משתחרר מטל, רואה את מסיללה. יוצא. בחסות טוטו ווינר, מקדמים את הספורט בישראל. מויאל, עזריאל, חוץ לבית"ר. פרד, עזריאל, עכשיו קיאל. גבלישווילי בצד שמאל, עדיין לא מוגש במשחק. נתנו לו את המצב לגיאורגי הזה והכדור יהיה ברשת. תישרה, רפאלוב, שוב חיפה מניעה כדור, קינן, קיאל רוצה את זה, עותמן מסמן עם הידיים, תן לי, מסיללה בצד שמאל. השחקנים של בית"ר נותנים ככה לחיפה להניע כדור, כאשר זה 30-40 מטר מהשער. משומר, קטן, שוב עותמן לבד, צריך לבעוט לשער, יכול גם לבעוט, בועט והכדור בחוץ. תשמע, כשאתה משחק
בסגנון של מכבי חיפה. וכששני החלוצים הטובים ביותר שיש לך נשמרים וכמעט לא מעורבים במשחק, מה שצריך לעשות זה שחקנים כמו בירם קיאל, כמו עלי אופמן, צריכים לבוא מאחורה. הם באים חופשיים, הם צריכים יותר לאיים על השער של הרוש. עלה לכדור לפני יצחקי, רוחיאן. דנין מצטרף בצד שמאל, רוחיאן, מויאל, ריקן רוצה את זה, גם ורד באגף הימני. יצחקי ועזריאל בתוך הרחבה, כדור לא טוב, עד משומר. קטן עושה עבירה למויאל. עבודה טובה מאוד של מויאל עד עכשיו. כן, ללא ספק הוא לוקח קרוב מאוד את יניב קטן. רוחיאן עם טל בועט, נוטה טוטמן, עדיף לו לבעוט ברגל ימין, ורד, עזריאל מחכה, גם יצחקי אישר היה עם הנגיחה, אווירי כאן, שוב מויאל, דנין, רוחיאן לידו, טל מקבל את זה במצב טוב, מעביר לימין, עדיין טל, מתי תבוא הבעיטה? יותר מדי דן טל, היה יכול לבעוט גם ברגל שמאל, עדיף להעביר לימין ונתקע. תשיירה מוציא חיפה למתפרצת, ואלישווילי מדביק את זה, בנאדו בא אליו, תשיירה בתוך הרחבה, קרן. דן טל כבר הגיע למצב של בעיטה ברגל שמאל, צריך להניף את הרגל, יש לו רגל שמאל טובה, רצה להעביר את זה, לחלוף על השחקן, כבר יותר מדי בשביל הגנה כמו של מכבי חיפה. קטן, קח את הבעיטה, שירה כרגיל עולה למעלה, רפאלוב בא לקבל קרן קצרה, קטן, בנאדו שומר צמוד על ארביטמן, ואלישווילי נמצא שם, והכדור הזה יוצא לקרן. יוצא לקרן מהצד השני. זה מהראש של תומר בן יוסף. קטן, שוב יקן קצרה, משומר, זה לקטן, עם הפעל שהולך את הכדור הזה, הנגיחה בידיים של הרוש. סוף סוף ראינו את ואלישווילי מעורב במהלך, כאשר קטן מעלה את הכדור הזה, הנגיחה בידיים. בינתיים יצחקי בצד השני, אופמן עושה עבודה מצוינת, מויאל נוגח, טל. שטל לעבירה של ארביטמן, בית"ר לא מחכה, רוחיאן, מויאל, ריקן, ורד, נסה להחזיר לריקן, קיאל, משתחרר יפה מוורד, מסיללה, יצאה יפה של מסיללה עכשיו מול בנאדו, מנסה לעבור גם את בנאדו, פינן לא שורק, תן למשחק להמשיך. מסיללה פשוט נתקל בבנאדו. רוחיאן, מסירה לא טובה של רוחיאן. נוימן, הבטחת לי 4 שערים במשחק. לא הבטחתי, אמרתי אני רוצה לקבל את הראשון. תשמע, קודם כל לא הבטחתי, אמרתי שאני רוצה. אבל חכה, יש לנו עוד 60 דקות. את הראשון אפשר לקבל. אני פוחד להגיד שאני לא רוצה להבטיח לך 0-0. לא, לא, לא יהיה 0-0. בית"ר ירושלים כאן בטדי, 6 ניצחונות, 3 תוצאות תיקו והפסד אחד למכבי פתח תקווה, בחזור ה-18.
הפרש השערים בטדי 15-6. מכבי חיפה בחוץ 9 ניצחונות והפסד למכבי תל אביב, יחס השערים 23-4. בינתיים ארביטמן רוצה מסירה בעומק, לא קיבל אותה מרפאלוב, ועכשיו נעצר בעבירה, אבל רפאלוב היה צריך למסור שנייה קודם לארביטמן, שעשה תנועה אלכסונית כדי לקבל את המסירה. כן, אבל ארביטמן היה מול 3 שחקני הגנה, היה לו קשה לעשות עם זה משהו. מכבי חיפה במתפרצת הזו הייתה במיעוט. הנה פה היה כרטיס צהוב. קובי מויאל נדמה לי מקבל את הכרטיס הצהוב הזה בזמן שראינו את הריפליי. חצי שעה של כדורגל, לא מספיק טוב. תשמע, שתי קבוצות טובות, שתי קבוצות שיודעות מה הן רוצות, מניעות את הכדור במרכז השדה, מחפשות את הפרצה, עדיין לא מצאו. קטן מעלה את הכדור, איזה יוצא החוצה. תראה, כל ההקבעות של מכבי חיפה מאוד מאוד מסוכנות. גם דבלישווילי, גם ארביטמן עם משחק ראש מצוין. להגנה שיותר קשה להתמודד עם זה, במיוחד כשהכדורים מגיעים גם מהאגפים. חוץ לביתר. מויאל, בן יוסף, מחזיר לפנאדו, הוא הולך לוורד עם הסיללה. כן, יש עבירה של ורד. רוטמן ממהר, קיינן לא נותן, מבקש לבעוט מאיפה שהייתה עבירה. קיינן, שומר, מנסה לקדוב עם הסיללה, ועושה את העבירה. טישיירה עם הכדור הארוך קדימה לארביטמן. הוא של טל, טעות של טל, קטן, טל מתקן. אוש. שום דבר, הכדור היה בתוך הרחבה. שומר, בנאדו ראשון, עזריאל שם, גם קיאל, פעולה טובה של קיאל, קטן, הסילל הפנוי, פעולה טובה של קטן, בנאדו ראשון, שיירה, קטן, עובר יפה, עדיין קטן, תבוא המסירה, מסיללה, ריקן מולו, מסיללה מעלה את זה בידיים של ארוש, סיעה טובה לכדור. המפתח לשער נקי בביתר זה סגירה טובה של מסיללה ואייל משומר עם ההגבהות מהצדדים. רוטמן, ורד, עכשיו טל, האם הוא בועט? בועט גבוה! בועט גבוה כי לא ניגש טוב לכדור, במקום להוריד את הגוף, גוף אחורה והכדור עולה. רוטמן,
הפך לקולבויניק של מכבי חיפה, גם מגן ימני, גם קשר, הערב במקומו של קולמה. שחקן מצוין. רכש פנטסטי. מצוין במכבי חיפה על יוטמן, שבא מסכנין. דנין. יוסף, את הכדור למויאל. ריקן מחכה. בנאדו. מויאל. בוכיאן. שיר לבוכיאן. ורד מנסה לעבור את קינן. בא משומר. בוכיאן נמצא שם. עשר דקות להפסקה, עדיין 0-0. בוכיאן, אביטמן בא לעשות הגנה. על יוטמן, ורטל, רפאלוב בצד שמאל, בלישווילי באמצע. תראו את על יוטמן, בלישווילי, יש הנפת דגל לנבדל. נבדל קטן, אבל נבדל. אתה רואה? קטן, קטן. טל, בוכיאן. ורד. בוכיאן, ורד קיאל. עכשיו הכדור הזה של ורד. דנין. קרן לביתר. ביתר מנסה לתקוף עם 5 ו6 שחקנים, זה טוב מבחינתה, צריכים להרים רק את הראש. אבי רקן היה בפינה הימנית חופשי. דנין. אני לא מבין בשביל מה הסירות הקצרות האלה בקרנות. גם מכבי חיפה, גם ביתר. בוכיאן, דנין. לעבור את קיאל. בוכיאן מעלה את הכדור הזה חזק מדי בשביל עזריאל. רוטמן, קטן, קל. בוכיאן מקבל. עבודה טובה של קינן. קטן. רוטמן. תשיירה. רפאלוב מסתובב. סיללה בצד שמאל. קטן. סיללה. רפאלוב. רוטמן. קיאל לבד. מה רוטמן עושה? בשבילי אחורה. קיאל מצליח להגיע, אבל מוסר ליצחקי. שומר. על יוטמן. קטן. את הכדור הזה קיאל עכשיו. בשבילי מרים את היד. גם ארביטמן בתוך הרחבה, והכדור יוצא החוצה. מחר 9:30 פוליטיקה עם עודד שחר. גיבורים בעל כורחם. חזת באוויר, שלישי 8:30. מחר אנחנו בנוקיה, חצי גמר גביע המדינה בכדורסל, אשקלון מול בני השרון, מכבי תל אביב נגד ברק נתניה. על יוטמן. משומר, פנוי. יש לו מספיק זמן לכוון מסירה טובה. רוטמן עכשיו, שולח את הכדור קדימה עד בנאדו. קשה לפצח את קו ההגנה של ביתר, שפשוט מחכה למכבי חיפה. קיאל. משומר. מול דנין. רוטמן. בעלות טובה של רוטמן. ההפקה הייתה של ריקן. בא מסיללה. קיאל.
ובמשומר, עוד הגבהה אחת, ארוש במקום. תשים לב, כל הזמן המשחק של מכבי חיפה מושתת על הנעת כדור במרכז השדה, מחפשים את השחקן הפנוי, פעם באגף השמאלי עם מסיללה, פעם באגף הימני משומר. כנראה משם מכבי חיפה יודעים שההגבהה הטובה של אחד מהשניים עשויה להביא לארבטמן או לפרלישווילי שער. הרע של מויאל, בבית"ר ירושלים מי שחסר לי, ברוחיאן שמשחק בצד שמאל. ברוחיאן לא מורגש כמעט, מי שפעיל היום במשחק של בית"ר זה עידן טל. שומר, הכדור לא טוב, טל. מויאל. רפאלוב, לוקח את הכדור לעזריאל בלי עבירה. עושה רפאלוב, קטן בצד שמאל, ואלישווילי, דנין, ובית"ר יוצאת מזה. טל. מויאל. מה מחכים? קיבל מכה ביד בן יוסף וכאן. הוא של מויאל. נראית עזריאל, ורד במצב טוב, ורד יצחקי משום הראשון. פרגון היתר של בית"ר בתור הרחבה, זה בא על חשבון שערים. עידן ורד במצב אידיאלי לבעיטה ברגל ימין מתוך הרחבה, מחפש את יצחקי, אולי הוא קרא לו, אבל יש שחקנים צריכים להבין שיש מצבים יותר טובים מאשר לפרגן אחד לשני כל הזמן. בינתיים משומר שחילץ את הכדור נפגע. אנחנו רוצים לרדת למטה. ליאן וילדאו, ליאן. לפני דקה או שתיים ברק יצחקי מסתובב לספסל של בית"ר ירושלים ואומר אני לבד, אין אליי הצטרפות. שניות אחר כך עם קשר או בלי, מי שקם להתחמם הוא טוטו תמוז. נראה ששום מצטרף לדעתו של יצחקי. כן, חשב, החילוף הזה זה חילוף ידוע מראש, ייקח 20, 25 דקות, 30 דקות, אולי בפתיחת המחצית השנייה רוצים להכין את טוטו תמוז שיחליף את חן עזריאל. בחסות טוטו ווינר, מקדמים את הספורט בישראל. קינן. וגם במכבי חיפה, יניב קטן היום, עד עכשיו, גם הוא כמעט ולא מעורב במשחק. מי שמאוד פעיל זה ליאור רפאלוב, שפתח אמנם באגף השמאלי, אבל כשיניב קטן נשמר, קיבל הוראה כנראה לרוץ לכיוון מרכז המגרש, ומשם לקבל את הכדורים מההגנה שלו ולנהל את המשחק. סיללה, איתן איתו. קטן. שומר. רוטמן. קטן. סיללה לבד. בית"ר מצופפת. עזריאל מול מסיללה. שוב תשיירה. לא מויאל ואלישווילי. עכשיו מויאל. עזריאל יצחקי. ברוחיאן. טל. שוב יצחקי, קינן ראשון, רפאלוב. ואלישווילי צריך להיזהר מנבדל. הכדור יוצא החוצה ואנחנו מתקרבים להפסקה. בסך הכל דני משחק טקטי מאוד ששתי הקבוצות, כן. במיוחד כשאתה מסתכל על בית"ר, היא סוגרת מצוין וזה לא אופייני לבית"ר השנה. אי אפשר לפרוץ את ההגנה עד עכשיו של בית"ר, גם לא מכדורים שמוגבהים מהאגפים, לא מסיללה, לא משומר. הסגירה היא עד עכשיו הרמטית. הבעיה של בית"ר כשהיא מחלצת את הכדור ממכבי חיפה שמאבדת את הכדור בחלק המגרש של בית"ר, בית"ר יוצאת להתקפות מאוד מאוד באיטיות ומאפשרת למכבי חיפה לסגור, כך שכל המשחק במרכז השדה. כשבית"ר כבר מגיעה למצב אחד או שניים, מפרגנים, מנסים למצוא עוד שחקן בתוך ה-16 ועוד פס ועוד פס, צריכים במקום לבעוט לשער. דנין מכניס, חזק מדי בשביל ורד, תשיירה. טל. בן יוסף, עושה לא טוב.
רפאלוב, 4 שערים העונה. קיאל, גם אלירן דנין יש לו משחק טוב, לאלירן דנין, הסגירות שלו טובות. ככה תוספת זמן. ורד, מויאל, דור יפה מאוד של מויאל. אבירי כאן עכשיו, חוץ לביתר. עזריאל בא לקבל. מויאל, טל, דנין בצד שמאל. ברוכיאן, בועט את זה. השימה שם הייתה של קיאל. דנין. שיר המרחיק. שניות אחרונות של המחצית. בנאדו קדימה. עותמן נוגח. קיאל, מסיללה. רפאלוב, קבל עכשיו. התקפה האחרונה. המחצית הזאת, לא. נגמר 0-0. טקטי, בינוני, לא גרוע. לא רע בכלל. לא רע בכלל. יותר מדי טקטיקה של שני המאמנים. בוא נקווה שבמחצית השנייה מישהו ירצה להכריע כאן את המשחק הזה. אולי חילוף כזה ששחקן נוסף ובעל אופי התקפי ישנה לנו כאן את המשחק. הפסקה קצרה וחוזרים לפאנל. בוני גינסבורג, אבי רצון וסטפן שלוי. להתראות. המשחק משודר בחסות משף אספקה טכנית המשווקת את ריובי. ריובי, כלי עבודה חשמליים מיפן, מבית גמל שריד. בנק יהב, המציע חשבון ללא עמלות עובר ושב לסחירים בחברות ובמוסדות. טופ שאנן, המציע לכם דירות גדולות בנווה שאנן. המכללה האקדמית ספיר, לימודי תואר ראשון ושני, הנדסאים, בית הספר לאומנות ומכינות, השכלה גבוהה בספיר. אופנת סגל, יבואנית דולצ'ה אנד גבאנה, קוואלי, פרה. אופנת סגל, בית אופנה יוקרתי לגבר. יניר מערכות, המשווקת בישראל את פוג'יקום. דלתות פנדור, יצרנית ומשווקת דלתות פנים. דלתות פנדור. אני אבא לשני ילדים קטנים, יונתן בן 6 ורוני בת 3. אני לא רוצה שהם יגדלו רק על ריאליטי ועל סרטי קרטון מדובבים מארצות רחוקות. השידור הציבורי לא מפחדים לשדר היסטוריה, ערכים ותרבות בפריים טיים. שידור ציבורי חזק ועצמאי חשוב לנו, חשוב לילדים שלנו. משחקי חצי גמר גביע המדינה בכדורסל, מחר בערוץ הראשון. הדימוי שלי, התדמית, היא תרמית אחת גדולה. My name is Zohat Noller and there is a fax waiting for me here. יש עדות על סבא אמיל. טראמפ. 20/1945. מי אתה חושב שאתה? 5 אחרי מבט. אתה משלם מיסים, שירתת בצבא, אבל בלי אבא עשיר תשכח מדירה. מדוע הממשלה לא עוצרת את ההשתוללות במחירי הנדל"ן? פוליטיקה עם עודד שחר, 3 אחרי מבט. כשאני משחקת, אני גאה בעצמי. כשאני משחקת, יש לי יותר ביטחון, הרבה יותר. אני יותר מחייכת.
כשאני משחקת, אני יודעת שאני יכולה לנצח, ולומדת גם להפסיד. כשאנחנו משחקות. כשאני משחקת, כשאני משחקת אני פשוט שמחה. שמחה. שמחה? לא מפחדת, עכשיו מתחילים להגשים חלום, שירו יחד לחיות, כי אתנה כרטיס הספורט, את תמיד מנצחת. עידון! שוב ערב טוב לכם מאצטדיון טדי, 0-0 תוצאת המחצית במשחק הזה. אבי, אני חייב לומר לך וגם סטפן, אני לא מאוכזב מהמשחק. אני בסך הכל נראה לי שתי קבוצות קומפטטיביות שמחפשות הכרעה. איך זה נראה לכם? נראה לי משחק טוב, לא גדול, אבל מעניין. אחד הדברים שקצת בולטים זה המרחקים הגדולים בין ברק יצחקי לבין החלקים האחרים של ביתר. היו לביתר דקות טובות שעם טיפה יותר לחץ אפשר היה לעשות יותר, אבל מכבי חיפה קבוצה עם נוכחות במגרש. אתה רואה את קטן מנהיג, אתה רואה את קיאל מנהיג, אתה רואה את אלי עותמן עושה עבודה בלתי רגילה, והמשחק הוא די מאוזן. סטפן, איך נראה לך המשחק עד עכשיו בחצי הראשון? משחק בסדר, אבל בשבילי מוזר לראות את ביתר לשחק בבית בטדי ויותר מדי הגנה, הם חוזרים יותר מדי אחורה ומוזר לי, וברק יצחק לבד בקדימה. אני חושב קשה לו מאוד, אפילו לא כמעט כדור, כל הקבוצה רחוק מדי מישר. זאת אומרת, יש פערים בין שחקן אחד, בין הקו האחורי של ביתר לקו הקדמי, ומבחינתך ביתר גם משחקת עמוק בחלק שלה במקום לשחק יותר קדימה. האם אתה חושב שטוטו תמוז, השחקן שהיה אמור לפתוח במשחק עצמו, כבש 9 שערים, יהיה נכון מבחינתו של שום להכניס אותו להרכב? אני מחכה לראות אותו, אבל אני לא יודע למה הוא לא משחק. אוקיי, הוא לא משחק, הוא איחר למפגש, אבל באופן עקרוני, אבי, איך אתה רואה את זה? יכול להיות שגם באמת... כל השנה עזריאלי משחק כמגן, והיום רוצים שהוא יציל את ביתר, זה קצת מוזר. אבל צריך לומר שהתפקיד שלו, התפקיד הקלאסי, התפקיד שבו הוא החל, הוא כן שחקן קדמי, הוא כן שחקן התקפי, אבל הוא עבר הסבה לתפקיד של מגן, וכאן הוא יכול להשתמש גם בכישורים שלו כחלוץ. היום הוא לא יכול להיות הסלבטורה דה לה פטריה, מושיע המולדת. עכשיו מושיע המולדת, מציל המולדת, והנה עכשיו ייכנס, אני מקווה, תמוז. לביתר יהיה קצת יותר מאחץ, אבל תדע מה, גם אם תמוז ייכנס וישחק לצידו של ברק יצחקי בחוד, עם עידן טל ועם מויאל, שאגב היום עושה משחק מצוין ואחראי בחלק ההגנתי, ועידן ורד, לא יסגרו יותר קדימה את המרחקים, תהיה לביתר בעיה בכיבוש שערים. סטפן, איך נראית לך מכבי חיפה? מכבי חיפה משחק עם הרבה ביטחון, המגן שמאלי הולך קדימה, זה אני חושב חזק מאוד, וגם שתי מגנים באמצע חזקים, בגלל זה אני חושב ברק יצחקי לבד יותר מדי. ומבחינת ההתפתחות, כיצד תתפתח המחצית השנייה? אתה חושב שהמחצית השנייה תלך לכיוון חיפה, היא תלך לכיוון ביתר, כמו שנראתה לך המחצית הראשונה? בשבילי זה נראה ביתר מפחדת לתת יותר מדי שטח לחיפה, בגלל זה עולים ליותר חזרה, ואני מקווה שמתחילים להתקיף במחצית השנייה, ואני מקווה לא מקבלים גולים. אוקיי, בסדר חברים, אנחנו כמובן נהיה מיד שוב, בואו ניתן קפיצה לאולפן מבט בירושלים, שם נמצא ינון מזגל. היי ינון. מה נשמע בוני? נו, אתה מצליח ככה לצפות במשחק? כן, אני שומע שאתם מדברים הרבה על טקטיקה, אני מקווה שתהיה אסטרטגיה גם במחצית השנייה. תשמע, טקטיקה זה חלק מהמשחק, אבל אתה יודע, יהיו פה גולים. זה קבוצות שיודעות לעשות שערים, אני מניח שיהיה שערים. בסך הכל, חייב לומר, אני מאוד נהנה מהאווירה פה. טוב, יפה, בואו ככה במבזק הזה הקצרצר שאנחנו נותנים לכם, ניתן לכם ממה שנביא במבט מיד לאחריכם. קודם כל ראש הממשלה שיוצא למוסקבה ממש בשעה זו. איילה חסון, שליחתנו למוסקבה, תדווח. זה יוצא על רקע הדיווחים ממועצת הביטחון הרוסית שמוציאה הודעה שאין סיבה לעכב את העסקה למכירת מערכת הטילים S-300 לאיראן, משהו שכמובן מאוד מדאיג את ישראל, ועל רקע כל הדברים האלה הרמטכ"ל האמריקני שהגיע לארץ, וגם הוא מדבר בסוגיה הזאת של הגרעין האיראני. My president's been very clear that from a policy standpoint, Iran cannot have a nuclear weapon, nuclear capability.